היי, אז ערב טוב לכולם, ערב טוב למשפחת פישלזון, לדליה, חברי בית הספר, ידידים, אורחים נכבדים. כמדי שנה אנחנו מקיימים בעונה זו את סדרת ההרצאות על שם גדעון פישלזון, ובכך מוכרים את זכרו של ג'דה, חברנו הטוב שהלך לעולמו לפני 10 שנים. ההרצאה על שם ג'דה הפכה זה מכבר למסורת מכובדת, יפה, וחלקו הגדול בזכותו של יורם וייס, שיושב כאן, שהוא דאג לארגן אותה מדי שנה, ותודתנו אליו. מדי שנה אנחנו מארחים במסגרתה מרצים מהשורה הראשונה, אשר מה שמייחד אותם זה שהם נוקטים בעשייה המקצועית שלהם בגישה מחקרית אמפירית, לאמור בואו נלמד על העולם הכלכלי הסובב אותנו, בואו נכיר אותו, בואו ננתח אותו, באמצעות מה? באמצעות א', איסוף נתונים בקפיטה, בסבלנות, בדקדקנות, בהרבה תשומת לב לפרטים, ושנית בואו ננתח את אותם נתונים באמצעות כלים כלכליים סטטיסטיים שאנחנו מכנים בז'רגון שלנו כלים אקונומטריים, וכמובן זו הייתה גישתו של ג'דה ועל כן ההרצאה הזאת. היות שהפעם מדובר על יום השנה העשירי לפטירתו של ג'דה, זה ציון דרך, ואני רוצה להגיד כמה מילים עליו, על הפן האישי יותר, וצביקה מן הסתם גם התייחס. ואני אעשה זאת על ידי כך שאני אנסה לצייר בפניכם את תמונה אחת בלבד שלדעתי מתמצתת את ייחודו של האיש. ג'דה היה יושב מדי יום ביומו בחדרו הקטן בקומה 7 בבניין נפתלי, חדר קטן ביחס לחדרים שיש לנו כיום, כשהדלת שלו פתוחה לרווחה, ותמיד תמיד חיוך רחב על פניו, וכשמישהו מאיתנו היה הולך בפרוזדור הארוך וחולף על פניו, ג'דה תמיד היה זורק אליו איזשהו משפט חם, מבדח, אופטימי, בקול רם ולבבי שהיה מהדהד בקומה כולה. הקול הזה, החברי כל כך, חיובי, ישיר, אותנטי, חסר פניות, עשה את הנוכחות של ג'דה בבית הספר לחלק אינטגרלי בלתי נפרד של חוויית ההשתייכות של כל אחד מאיתנו לחוג לכלכלה. היה משהו מאוד ראשוני בזה, משרה ביטחון, בלעז reassuring. כפי שאתה פוקח עיניים בבוקרו של יום, רואה תור השמש, וכך נוכח לדעת שהנה נולדת מחדש לתוך העולם המוכר שלך, כך שהגעת מדי בוקר לקומה השביעית במניין נפתלי, ושמעת את קולו המהדהד של ג'דה, ידעת שאכן הגעת לבית השני שלך, המקבל אותך במאור פנים ומזמין אותך לעוד יום של עבודה יוצרת. אשרי האיש שקולו הדהד כך, אשרי האיש שכך אנו זוכרים אותו. וכעת להענקת המלגות, שגם זה חלק אינטגרלי של הערב הזה, אנו בוחרים מדי שנה מתוך שלל העבודות ה-MA והדוקטורט של התלמידים שלנו, שאני חייב להגיד שזה הולך ומשתפר מדי שנה לשנה, אנחנו בוחרים עבודות מצטיינות שמתאימות לגישה המחקרית שציינתי קודם, והשנה אנחנו מעניקים שתי מלגות. אז הראשונה לדותן פרזיץ, איך דותן? אתה תתקרב. אם כן, על עבודתו השלכות הטרור על הכלכלה, ניתוח נוגד מציאות, המקרה של ישראל, נוגד מציאות, זה נשמע מוזר, אבל זה תרגום של מה שנקרא באנגלית counterfactual, כן, אז זו עבודה בהנחייתו של דני צידון וצביקה אקשטיין. אז מילה על דותן. דותן למד תואר ראשון במתמטיקה, מדעי המחשב וכלכלה, סיים תואר שני בכלכלה, והשנה הוא החל בלימודי הדוקטורט. הוא איש תלפיות, כשונו היה בתלפיות בצה"ל, אבל גם בלימודים, כן, הוא לא מסתפק בכלכלה, והוא לומד גם פילוסופיה והיסטוריה של המדעים. ואני חייב להגיד ש...
דותן הוא דמות מאוד חביבה ואהובה בבית הספר, לא רק בתור סטודנט, אלא באישיות שלו, אבל כן זה ממש לעונג רב להעניק לו את המלגה. אז דותן. המלגה השנייה היא לאורי זקס. על עבודתו סגרגציה, מבנה שכר ופערים מגדריים, מגדר למור ג'נדר, שנבין על מה מדובר, בהנחייתו של יורם וייס. אז אורי בא אלינו לדוקטורט מאוניברסיטת בן גוריון, שם למד BA ו-MA, ואנו מאוד שמחים על כך, שהרי הכוונה שלנו זה בסופו של דבר למשוך אלינו תלמידים לתארים מתקדמים מכל רחבי הארץ, ודרך כלל גם מהעולם. יש כיום מספר גדול יחסית של סטודנטים מאירופה שיושבים כאן אצלנו, וזה מאוד מעשיר את החוויה וזה טוב לכולנו. אז אורי, בבקשה. וכעת להרצאה. כשהמרצה הוא אחד מאיתנו, או לחילופין פיגורה מאוד מאוד ידועה בעולם, אז בדרך כלל המנחה עושה חיים קלים ואומר, טוב, אין צורך להציג, כולנו מכירים, כן, ומיד נותן. אבל אתה יודע מה, אני דווקא מתעקש כן להציג את צביקה. כי מה שקורה הוא שכשאומרים את זה, אז בדרך כלל אתה יודע שרוב אנשים לא יודעים על מי מדובר. אז צביקה למד BA באוניברסיטת תל אביב, ועל כן אפשר להגיד שהוא סגר מעגל כשהצטרף מחדש, זה כבר 20 שנה ויותר, לא נגיד כמה, אלינו. הוא למד דוקטורט במינסוטה, הוא הספיק ללמד בכמה מהאוניברסיטאות המובילות בארצות הברית, גם ביניהם ייל, בוסטון יוניברסיטי ומינסוטה עצמה. הוא עמית באקונומטריק סוסייטי, באגודה האקונומטרית, שזה המועדון הכי אקסקלוסיבי שיש בכלכלה כדיסציפלינה אקדמית. הוא עורך של כתב העת European Economic Review, וכמובן פרסם שורה ארוכה של מאמרים בכתבי עת מובילים. אבל מה שמייחד את צביקה מעבר למעמדו האקדמי, זה כמה דברים שאני חושב שטוב שנציין אותם. א', צביקה הוא כלכלן בכל רמ"ח איבריו. ממש ככה, הוא חושב כלכלה, הוא נושם כלכלה, אפילו יותר מאשר טניס. וטניס הוא משחק טוב. שנית, הרב-גוניות שלו מבחינת תחומי העיסוק. צביקה, התחום העיקרי שלו זה כלכלת עבודה, מודלים של חיפוש, אבל גם הוא עוסק וכתב במקרו על אינפלציה וכלכלת חקלאות ופיתוח ופריון ונושאים אקונומטריים, ולאחרונה גם כלכלת טרור והיסטוריה כלכלית, כמו שאנחנו נבחח עוד מעט. זה נדיר שיש לכלכלן תחומי עיסוק כל כך מגוונים. וגם פועלו ככלכלן בתחומים ציבוריים, הוא רב גוני ברחב, הוא פעיל בהרבה הקשרים במדיניות כלכלית, או למשל כיום הוא חבר בוועדה לקיצור השירות הצבאי, ברפורמה בשוק העבודה וכו'. צביקה הוא כלכלן מעורב שלא מסתגר במגדל השן, הוא כלכלן שאכפת לו, ולדעתי נותן דוגמה ומופת לכך שלנו ככלכלנים יש הרבה מה לתרום למשק ולחברה. נושא ההרצאה משקף את הרב-גוניות הזאת ואת סקרנותו האינטלקטואלית של צביקה. הוא עלה על נושא שאתה יודע, זה מסוג הדברים שכאשר מישהו מתחיל לחקור את זה, אתה אומר, איך לא עשו את זה קודם? כלומר, הרי זה נושא שכפי שתראו הוא מאוד מעסיק את היהודים, גם את אלה שאוהבים אותנו וגם את אלה ששונאים אותנו. והנושא הוא מחקלאים לסוחרים, מאגרים ומלווים בריבית, הון אנושי בהיסטוריה הכלכלית של היהודים. צביקה. טוב, מנואל, תודה רבה. אני נרגש. ערב טוב דליה, ריאה, משפחת פישלזון. כן, אני נרגש ואסיר תודה, אסיר תודה להקדמה כך יפה של מנואל, על כך שנבחרתי לתת הרצאה שנתית
בערב העיון העשירי לזכרו של חברנו, חברי גדעון ג'דה פישלזון. אני מצטרף לסדרה של כלכלנים בכירים שהופיעו כאן לפניי. נזכיר מספר שמות: שרווין רוזן, צבי גריליקס, פרנק פישר, ג'ים הקמן שזכה בפרס נובל בשנת 2000, אדי לזיר, יאיר מונדלק שיושב איתנו, ואריאל פייקס משנה שעברה. את ג'דה ראיתי לראשונה כאשר הגעתי לכנס תלמידים חדשים לכלכלה בבר שירה בשנת 71. ג'דה עלה לבמה בקפיצה עם חיוך רחב, הייתה פה התמונה, אתם רואים את אותו חיוך, בסנדלים תנ"כיות כמו בכל שנה, כמו בכל השנה. הוא שידר חום ואמר: הביטו ימינה ושמאלה, כי אחד משלושה לא יהיו כאן בשנה הבאה. הוא אהב את התלמידים, נתן את כל זמנו ומרצו להוראה ומחקר, ובמיוחד דרש מהתלמידים את ההשקעה ותשומת הלב. היום יותר מתמיד חסרה לנו במסדרון האופטימיות, החום והמסירות של ג'דה לחוג, לאוניברסיטה ולתלמידים. אני לא יכול בלי משהו על המים. עבדנו יחד בנושא משק המים בישראל במסגרת הסכסוך עם הפלסטינאים, סכסוך המזרח התיכוני. ג'דה היה כלכלן יישומי עם הבנה מצוינת לנתונים וחיבורם באמצעות החשיבה הכלכלית להבנת המדיניות הכלכלית. בנושא המים הוא בלט בדיון בישראל ובעולם. רבים זוכרים לו איך באמצע דיון ארוך על המחסור במים ועל המשמעות לסכסוך עד כדי מלחמה על המים, עוד לפני אוסלו הוא אמר: למים יש מחיר סופי והוא עלות ההתפלה, בערך לפי חישובי 80 סנט לקוב. על עלות זו אין מקום לשפוך את הדם. היום הוא לבטח היה רואה זאת בחדווה שהמחיר בפועל להתפלה הוא 55 סנט לקוב. שיתוף הפעולה שלנו, שלי ושלו, הוביל לפרויקט הרווארד בראשותו של פרנק פישר, בו היה ג'דה גורם מרכזי עד יום מותו. היה זה תענוג לעבוד עם גדעון, חם, מסור, יזם וחכם. הערב יש לי את העונג להציג לכם מחקר שהתחלתי לפני מספר שנים יחד עם מריסלה בוטיצ'יני מאוניברסיטת בוסטון ואוניברסיטת טורינו, ושני המחקר, שני ניירות עבודה. העבודה שאני מציג כאן מבוסס על שתי ניירות עבודה, נייר עבודה אחד שהפך בעצם להיות כבר מאמר שפורסם ב-Journal of Economic History, ואתם יכולים למצוא את זה על האתר שלי: מחקלאים לסוחרים, מהגרים ומלווים בריבית. שלוש מגמות מרכזיות בהיסטוריה הכלכלית של היהודים: אחד, אפיון המקצועות. בין 750 ל-900 במסגרת האימפריה המוסלמית מרבית היהודים עברו מכפרים, מערים קטנות, לחקלאות ולעיסוקים עם מיומנות מקצועית של אומנויות. אומנויות, הם היו צובעי טקסטיל, הם עסקו בחייטים, הם עסקו במקצועות אחרים, עסקו במסחר, בכספים, מלווים בריבית ורופאים. כל זה קרה בין 750 ל-900. בין 1100 ל-1400 לספירה במערב אירופה, באנגליה, צרפת וגרמניה, היה מעבר של היהודים להלוואה בריבית. תופעה שנייה מרכזית זה הדמוגרפיה, האוכלוסייה היהודית. בין 200 ל-600, או יותר נכון בין 0, או בין תחילת, בחצי הראשון של המילניום, של האלף הראשון, האוכלוסייה היהודית קטנה ופה המדד הנמוך ביותר, כ-4.5 מיליון. אם אתם פותחים את אנציקלופדיה בריטניקה, הם יכתבו שליהודים בתחילת האלף הראשון היו כ-7 מיליון, לפי סלו ברון. סלו ברון הוא מגדולי החוקרים של ההיסטוריה של היהודים, 12 כרכים על כל ההיסטוריה היהודית. אז אנחנו לקחנו את המדד כ-4.5 מיליון בערך בשנת 200, שנת 100, לאחר המרד הראשון והשני, והאוכלוסייה היהודית עם בוא מוחמד והאימפריה המוסלמית בתחילת המאה השביעית ב-638 היוותה כ1.5 מיליון, ואני אתאר לכם בהמשך איך. תופעה שנייה מדהימה שקרה ליהודים, שבין 1250 ל-1500 האוכלוסייה היהודית ירדה מכ1.2 מיליון
ל-800,000, ולמעשה מה שקרה שם זה נעלמה כמעט לחלוטין האוכלוסייה היהודית בעיראק, פרס ותימן. חלק מרכזי שלישי, תופעה שלישית מרכזית בהיסטוריה של היהודים, זה הגירה. בין 1200 לבין 800 ל-1200, כלומר כאשר עוברים להרים במסגרת האימפריה המוסלמית, יהודים מיומנים, מה זאת אומרת בעלי ידע ויכולת לסחור, מהמזרח עוברים למערב, לספרד, או לפני כן למצרים, לסיציליה, לצפון אפריקה, לספרד ולאירופה, גרמניה, צרפת, אנגליה, איטליה. הגירה גורם, האם קיים, בשאלה המרכזית שאנחנו שואלים, האם קיים גורם מרכזי אחד המסביר את כל שלושת התופעות ומייחד את היהודים? הטיעון המרכזי שכולנו למדנו בבית ספר, אפילו בבית ספר שלי בקיבוץ, בעצם בא מססיל רוט, פרופסור להיסטוריה של היהודים באוקספורד, ואומר שאת המקצועות היהודים ניתן להסביר כך שדחפו והגבילו את היהודים. יש לי פה ציטטה: "The Jews was driven by the unfortunate circumstances of his history to be predominantly a townman, etc." דחפו אותנו ולא הייתה לנו ברירה, הגבילו אותנו, לא נתנו לנו משהו אחר, ולכן הגענו לעל. מה קרה לאוכלוסייה? טבחו בנו. למה הגרנו מארץ ישראל? הגלו אותנו, סילקו אותנו. מה התזה שלנו? התזה המרכזית של המחקר שלנו היא שבמאה הראשונה והשנייה לספירה, לאחר חורבן בית שני, הדת היהודית עברה שינוי נורמטיבי שאנחנו רואים אותו חיצוני לחשיבה הכלכלית. הוא נבע מאלמנטים דתיים, ואני אסביר אותם בהמשך, מיד בהתחלה, מדת המבוססת על קורבנות וטהרות בבית המקדש עם חורבן הבית, דת לדורשת חינוך וידע בקריאה לכל הגברים. לקח תקופה מסוימת, ובערך משנת 200 ואילך היה יישום של השינוי הנורמטיבי הזה בדת היהודית, וזה היה גורם דומיננטי בשלושת המרכיבים המרכזיים שדיברתי עליהם: המקצועות, האוכלוסייה וההגירה. מה שאני אעשה בהרצאה עכשיו, אני למעשה אתחיל מהרקע איך נוצר השינוי בדת היהודית. הוא היה שינוי ארוך. מ-200 לפני הספירה, כבר אז היהדות לפי כל הסימנים התבלטה בחלק, בהשקעה יותר גדולה בחינוך ובתי ספר, אפילו בתי ספר תיכוניים. בתוך היהדות נוצרו קבוצות דת שונות. צדוקים, שהייתה הקבוצה המובילה בבית המקדש, שלטו על בית המקדש, הקבוצה המובילה. פרושים, איסיים, הפרושים הייתה הקבוצה העיקרית של מורים ואנשי הדת מתחתם, אנשים שפיתחו, הלל ושמי, שפיתחו את התורה שבעל פה. האיסיים, שהייתה קבוצה חשובה אבל רובה הייתה במדבר יהודה. היו השומרונים, שהייתה קבוצה גדולה בערי שומרון, באזור של שכם. והתחילה הנצרות להתפתח. אנחנו יודעים מיוספוס פלביוס בחיי מתחיל את ספרו ואומר: אני הלכתי, גדלתי בתוך הצדוקים, אבל הייתי צריך להחליט האם אני הולך להיות תומך בפרושים או באיסיים. הפרושים הם קבוצה שהדגישה את לימוד התורה הכתובה, לימוד התורה הכתובה והתורה שבעל פה. הם פיתחו את התורה שבעל פה. בשנת 64 אחד ממנהיגי הפרושים היה הכהן הגדול יהושע בן גמלה, והוא קבע נורמה דתית ב-64, לפני חורבן הבית, לפני המרד הגדול. אבות חייבים לשלוח את בנם לבית ספר ללמוד תורה. למה הוא קבע את זה? זה נבע מתוך התפיסה של הפרושים את הדת היהודית, ואת הדת היהודית והקשר שלה לעברית, בניגוד לקשר של במיוחד של הצדוקים שהדגישו את התרבות היוונית באותה תקופה. כל זה למדנו בבית ספר. בשנת 70 בית המקדש נחרב. מה שברור היום לכל ההיסטוריונים, ואני רוצה להדגיש, רוב העובדות שאנחנו מביאים פה, 95% של העובדות שאנחנו מביאים פה מקובלות על כל ההיסטוריונים. בית המקדש נחרב, ירושלים נחרבת, ומה שעושים הרומאים, הם פשוט הורגים וטובחים בצדוקים.
ולמעשה כל משפחות הצדוקים נעלמות מההיסטוריה היהודית. הפרושים שהתנגדו למרד נעשים מנהיגי הדת, רבן גמליאל ביבנה, סנהדרין מחליט, הקורבנות יפסקו, בית המקדש נחרב, זה כבר לא ירושלים, זאת עיר אחרת, ליהודים אסור לגור בה, ויעברו ללימוד תורה ובתי כנסת. וההנהגה עוברת לידי הרבנים, שיש להם משימה מרכזית להפוך את כל הגברים היהודים לכאלה שיכולים לקרוא בבית הכנסת את התורה ואת הפרקים שלה. לאחר מכן רבי עקיבא מכריז על בר כוכבא כמשיח, כן? ואז יש את המרד ב-135, אני רק חייב להזכיר שנדבר על זה אחר כך, ב-115 יש לנו את המרד נגד טריאנוס של היהודים במצרים, אבל בכל התקופה הזו היהדות מרזיקה כדת חזקה, כקבוצה חזקה, עושה מרד, המרד כמעט מצליח עד שמגיעים גייסות רומאים מאנגליה כדי לחסל את המרד, הורגים את בר כוכבא ואת רבי עקיבא, ואז נפתחת התקופה של תקופת בניית המשנה, והדמות המרכזית היא רבי יהודה נשיא, שבעצם קיבץ את כל התורה שבעל פה לשישה כרכים של המשנה. תחשבו שכל האוכלוסיות האחרות באותה תקופה יש בערות מוחלטת, ועל כך יש עובדות בידי ההיסטוריונים, והלימוד בתוך המשנה צריך לעשות בבתי הספר לגברים היהודים, לחקלאים שחיים בכפרים בגליל, או ליהודים בבבל או במקומות אחרים. למעשה גורם מרכזי שאנחנו רואים זה בעצם כתיבת המשנה וההתמקדות בלימוד של גברים בבתי כנסת. דבר נוסף מאוד מעניין, פרופסור אופנהיימר בעבודת הדוקטורט שלו כותב על המושג עם הארץ. עם הארץ היה מושג חיובי של חקלאים בתקופה של לפני הספירה, בתקופה של חזרה לבית, תקופת החזרה מבבל לירושלים, בניית בית שני, הופך להיות המושג שאנחנו משתמשים בו היום, בור ועם הארץ. מי הם? אלה שלא יודעים לקרוא, שאינם מלמדים את בניהם לפי רבי יהודה נשיא, ואז גם הופכים אותם לחסרי זכויות בדין היהודי, ולמעשה ישנו נזק לכל אחד שלא מלמד את בנו ללמוד, או בעצמו לא יודע ללמוד. התלמוד כולו והמשנה עוסקת באוכלוסייה חקלאית. התלמוד הוא למעשה פסקי דין או דיון על בעיות שמציגים החקלאים היהודים ואחרים לרבנים שיושבים בישיבות. ולמעשה המאה השנייה או החצי השני של המאה השנייה היא נקודת ההתחלה של היישום בפועל של השינוי הנורמטיבי בדת היהודית. מה שינוי הזה עושה אם היה יושב כלכלן בשנת 200 וכותב את המודל שאני כותב היום? ההנחה המרכזית היא שהחינוך היהודי אין תמורה ביצור החקלאי. כלומר, למעשה החינוך נובע מתוך נורמה דתית ללא תמורה לחקלאי כשלעצמו. ואז יש לנו חקלאי יהודי שצריך להחליט כמה להשקיע בחינוך לבנו כדי לקיים את דרישות הדת, או להימנע מהשקעה הזו ולהישאר יהודי, או אולי להמיר את דתו, לאיזה דת? דת שכנה, דת קרובה, להיות שומרוני, להיות נוצרי, שבאותה תקופה הנצרות משתנה. חקלאי לא יהודי, אם אין לו שום תמורה, כלומר לחקלאי יהודי יש תמורה בגלל שהשינוי הוא שינוי נורמטיבי בהבנה שלו של הדת, אז יש לו תועלת יותר גדולה. מה יקרה? תוצאה ראשונה לגבי החינוך היא פשוטה, עלות המורים שעליהם כתוב בתלמוד והספרים לחקלאי בסף קיום, בעולם של סף קיום, סאבסיסטנס מה שאנחנו קוראים, גורמת לחלקם, למי? הורים שמלכתחילה לא ידעו לקרוא ולכתוב, אנשים שיש להם רקע יהודי מועט, סלו ברון כותב שחלק גדול מהיהודים באותה תקופה היו כאלה שימרו את דתם לפני כן, עניים, אנשים שמצבם הכלכלי הרע, וגם אנשים שיכולתם ללמוד, יכולתם, היכולת האינטליגנטית שלהם ללמוד היא מוגבלת, גורם להם שהתועלת שלהם ביהדות לא יכולה להתקיים, כי הם לא יכולים, קשה להם להשקיע בחינוך. לאותם אנשים יעזבו את היהדות, יעדיפו לעזוב את היהדות לדעת קרובה כמו נצרות שלא דורשת את הדבר אחר, ואז נוצר סלקשן שיוצר שקבוצה קטנה אולי, אבל קבוצה
לא חשובה, העניים, אלה שלא יודעים, אלה שלא קוראים, אלה שכבר הוצאנו אותם כמעט מהיהדות, שקראנו להם עם הארץ ובורים, יעזבו לדת אחרת. לכן, לאורך זמן, יהדות לא יכולה להתקיים, כי כל הזמן יעזבו אותם חלק מהאנשים, ולמעשה היהדות צריכה להתמעט, אם היא אוכלוסייה חקלאית. מאידך, מי שנשאר חקלאי יהודי, כן למד בבית כנסת, למד לקרוא, לפחות, חלקם אולי אפילו לכתוב, יש, נוצר לו יתרון יחסי בתעסוקות שהידע שהוא השקיע בלקרוא יכול לתת לו שם תשואה. ואם הוא יכול לעבור לתעסוקות של מסחר או לתעסוקות אחרות שבה היכולת לקרוא מסמכים או לכתוב מסמכים נותנת תשואה יותר גבוהה, הוא היה עובר לשם. אבל מה לעשות, במאה הרביעית והחמישית המצב הכלכלי הוא כזה שזה לא מתקיים. אז בואו אני אביא לכם נתונים קודם כל, האם באמת העלות היא גדולה, האם באמת היהודים באותה תקופה השקיעו בחינוך, האם התחזית הזו של הכלכלן. קודם כל, יש לנו נתונים, ספראי בשנת 94 שלו מאמר, על עלויות מזון שהביאו כ-85% מההכנסות, ויש עלות לחינוך, מורה מרוויח יותר מחקלאי. יש לנו נתונים על ספר, עלות של ספר זה לפחות שתי פרות. צריכים, הילדים לא הולכים, צריכים לקחת אותם מהשדות ולהביא אותם לבית כנסת, זה גם כסף, וצריכים לבנות את בתי הכנסת, שאז זה עלות גבוהה שיצרה התנגדות, ויש לנו נתונים על כך שהייתה התנגדות בקרב חסרי ההשכלה בכפרים מסוימים לנושא הזה. למרות זאת, מה שאנחנו מגלים בתלמוד זה שהידע לקרוא בין יהודי ארץ ישראל ובבבל גדל, גדל בהתמדה. בתקופת כתיבת התלמוד, תקופת התלמוד זה בערך מ-200 עד 350 נחתם התלמוד הירושלמי בטבריה, ובשנת 490 פחות או יותר נחתם התלמוד הבבלי. באותה תקופה יש עדויות על קיום בתי כנסת, קיום מורים, שם גם מסבירים בדיוק איפה המורה מלמד, אם בבית כנסת או בחדר. שאלה מרכזית במחקר שלנו, האם באמת היו חקלאים יהודים שידעו קרוא וכתוב? אחת התופעות המעניינות זה המושג של ירחי, התופעה של ירחי קלה. ירחי קלה אלה חודשיים בשנה בבבל, חודשיים בשנה שחקלאי בבל לא היה להם עבודה. מה הם עשו באותם חודשיים? הם באו לישיבות כדי ללמוד. כלומר, יש לנו תופעה שהיא יוצאת דופן, לא היו חקלאים כאלה כמעט לכל ההיסטוריה האנושית, שהיו באים ממקום משובם לישיבות כדי לשמוע את מה שכתוב בתלמוד, ואתם תקראו בתלמוד ותראו מה שכתוב. כלומר, יש בסיס לידע של קריאה בין יהודים בתקופה הזו. יש עובדות ארכיאולוגיות על בתי כנסת בארץ ישראל ובבבל. בבבל עוד אין לנו כל כך הרבה חפירות כמו בארץ ישראל, אבל בתלמוד מוזכרים בתי כנסת בהרבה מאוד יישובים בבבל, בתלמוד הבבלי. הנה אוסף שאספנו באנגלית, מהמאה, בתי הכנסת, הסנצ'רי זה מתי הם הוקמו. שימו לב, רוב בתי הכנסת שאנחנו מכירים ביישובים קטנים, בגליל, במרכז הארץ ובנגב, בברעם, בגוש חלב, בחרוזים, בגוש, בארבל, בכפר נחום וכן הלאה, רובם הוקמו בין המאה השלישית למאה החמישית. בדיוק לאחר התקופה, לאחר חתימת המשנה, בתקופת התלמוד, בתקופה שבאמת יש צמיחה של השקעה בלימוד בהרבה מאוד יישובים קטנים, גם ביישובים גדולים. זאת אומרת, בתי הכנסת רבים הוקמו בין 200 ל-500 ביישובים חקלאים קטנים בארץ ישראל כולה ובבבל. בבתי הכנסת לימדו מורים את הבנים לקרוא תורה בעברית, למרות שהם לא דיברו עברית. כבר לא דיברו עברית, אבל לימדו תורית את חוקי המשנה ופירושה, וכן תהליך שנוצר אז, שהוא מרכזי מאוד, זה תהליך השאלות ותשובות בין ארץ ישראל לבבל, ובגלויות האחרות נוצר מצב שאנשים כתבו, גם חקלאי שפנה לישיבה לדין על משהו מעשה, הוא דרש את זה בכתב, אז מישהו בכפר ידע לכתוב בשבילו, ונוצר הקשר של השאלות ותשובות שבאנגלית נקרא ריספונסה. נקודה נוספת ועובדה מאוד חשובה, שבעצם הרקע הכלכלי באימפריה הרומית בכלל ובארץ ישראל בין 200 ל-500 מצב כלכלי הולך וירוד. יש ירידה באוכלוסייה, יש ירידה במצב הכלכלי, ויש
מה אומרת? יש תהליך של עזיבה מהארץ. אתם יודעים שאז הרבנים שרצו למנוע את עזיבת הארץ אמרו שמי שיהיה על הר הזדים הוא הראשון שיקום לתחייה כדי למנוע אותם לעבור לבבל. יש כאן שתי תופעות מעניינות, זאת אומרת יש תהליך של בניית בתי כנסת, השקעה בחינוך במצב כלכלי נמוך. הבסיס הזה בא מהצד התיאורטי, מהנורמה הדתית על חברה חקלאית שקטנה. והנה הנתונים שאתם יכולים לראות, אספנו את הנתונים, דרך אגב גם על הנתונים של האוכלוסייה הזו שאספנו אותם מנתונים שמפרסמים היסטוריונים המרכזיים שכותבים על כל אחד מהאזורים הללו בפני עצמם. היהודים בתחילת האלף חיו כרובם בארץ ישראל, מסופוטמיה זה עיראק, במצרים, בסוריה ובכל האזור במקומות האחרים. בארץ ישראל, לפי המספרים, לפני חורבן הבית כ2.5 מיליון, אנחנו מגיעים כ5 מיליון, במצרים כמיליון, חלק באלכסנדריה, אבל בעשרות כפרים בדלטה של הנילוס, ובעיראק באזור בבל. האוכלוסייה בארץ ישראל קטנה, היא קטנה בצורה דרמטית עד המרידות, וגם בהגירה, מיד אחרי המרידות, אבל בין שנת 200 לשנת, זה בערך 500,000 קטנים, אתם רואים את הנתון, בין 700,000, בין 700,000 לכ-200,000 לפי הספרים. שימו לב, האוכלוסייה שנשארת קבועה זו האוכלוסייה בבבל, האוכלוסייה, לפי הפפירוסים, מחקרים של צ'ריקובר, האוכלוסייה היהודית לאחר מרד של היהודים ב-115, מרד טריאנוס, למעשה נכחדת לחלוטין, ופחות או יותר האוכלוסייה המצרית נעלמת לחלוטין, חלקה עובר לבבל, וביתר המקומות יש ירידה באוכלוסייה. אז כמו שאתם רואים, למעשה האוכלוסייה קטנה, וחלק גדול של הירידה של האוכלוסייה זה בתקופה, אתם רואים באדום, האוכלוסייה קטנה בצורה דרמטית, היא גם קטנה יחסית לאוכלוסייה הכללית, ושימו לב, גם האוכלוסייה הכללית באותה תקופה קטנה באזור שחיו בהם היהודים. מה קורה? ארץ ישראל ומצרים, חקלאים יהודים עניים שלא השקיעו בלימוד תורה, המירו את דתם לנצרות. סלו ברון כותב על זה בספרים שלו, מתוך תעודות שהוא מוצא. אוכלוסייה יהודית קטנה בתקופת בניית, קטנה בתקופת בניית בתי הכנסת. אז יש לנו יהודים שבונים בתי כנסת לאוכלוסייה שמצטמצמת. השומרונים, חקלאים שומרונים, המירו את דתם לנצרות במאה החמישית. דרך אגב, ההבדל בין שומרונים ליהודים התחדד רק בסביבות המאה השלישית רביעית, כאשר היהודים משקיעים בכוח טוב והשומרונים לא. היו יהודים שנהרגו ונטבחו במרידות כ-800,000, הייתה ירידה של אוכלוסייה כ-700,000, במסופוטמיה, בבבל, יש גידול באוכלוסייה הנוצרית. כלומר, גדלה, וכשמגיעים המוסלמים, גודל האוכלוסייה הנוצרית, לפי משה גיל, פרופסור משה גיל, פרופסור להיסטוריה יהודית של אותה תקופה, מרכזי ביותר, כותב שאוכלוסיות האלה זהות. איך היא גדלה? חלק גדול ממנה, להערכתנו, בא מאוכלוסייה יהודית שהמירה את דתה, ואוכלוסייה יהודית קטנה, נשארת קטנה, ובאותו גודל, כאשר המצב הכלכלי בעיראק יחסית טוב. כלומר, המסקנה שלנו היא שבין 100 ל-650 לספירה, איך שאנחנו לא מסתכלים על זה, כמיליון וחצי יהודים המירו את דתם, כנראה לנצרות, והרקע, ההסבר שאנחנו נותנים לכך, הוא הדרישה, חלק גדול מהיהודים שעסקו בחקלאות ידע לקרוא ולכתוב, וחלק קטן, ידע לקרוא וחלק לכתוב. עכשיו, אני יכול להראות לכם, זה המצב שהיה, מה קרה לבחירה המקצועית של היהודים? בין המאה הרביעית לשביעית, למעשה, היהודים, גם אם היו יכלו, תסתכלו על הנתונים בכחול, למעשה, לפי כל האינפורמציה שכותבים כל ההיסטוריונים, בין 80% ל-90% מהיהודים מתחילת האלף עד שנת 400 עסקו בחקלאות, מעט מאוד עסקו במקצועות אחרים. החלק המרכזי שמשתנה זה שמדברים על מה שקורה בבבל, אתם רואים בסופוטמיה בין 400 ל-638, 638 זה האימפריה המוסלמית, שם אחוז היהודים שנמצאים כבר בערים ועוסקים במסחר גדל,
וחלק גדול מזה נובע מזה, שלטענתנו, מזה שהידע לקרוא ולכתוב, והקבוצה המרכזית שעוסקת במסחר הם רבנים. מרבית הרבנים עוסקים במסחר ויושבים ליד הערים הגדולות. מה קורה לנו מה קורה במאה השמינית שיעית? במאה השמינית שיעית נכנסת האימפריה המוסלמית. האימפריה המוסלמית מקשרת, התרחש תהליך חיור מסיבי ומסחר חופשי למעשה מסין ועד ספרד. אני רוצה להראות לכם כמה נתונים שאספנו וסידרנו אותם על רמת האיור שהייתה במזרח לעומת אירופה. תסתכלו כאן, בין המאה השמינית לעשירית, בגדד היא עיר של מיליון איש. גם קוסטנטינופול כנראה סדר גודל, שתי הערים הכי גדולות בעולם שאנחנו מכירים באותה תקופה. בסרה, בין 200 ל-600, איפשהו באמצע, לא ברור לפי מקורות שונים. תסתכלו על כמות היהודים, 200 אלף יהודים בבגדד בתקופה ההיא. המספר של 200 אלף הוא יותר נכון לשנת 1200, ואני אגיד על זה בהמשך מאיפה אנחנו יודעים בביטחון כזה. 1170 זה התקופה שבנג'מין מתודלה, ואני אדבר עליו בהמשך, מסתובב בעולם. שימו לב לגדלים של הערים באירופה, פריז 110 אלף, גרנדה שהיא אחת הערים המרכזיות באותה תקופה, אחת הערים הכי חשובות באירופה בתקופה של המאה העשירית, היא בסך הכל 60 אלף. ערים, רמת האיור הרבה יותר נמוכה, ולמעשה מה שקרה שהאיור המסיבי שיפיין את אזור עיראק וספרד למעשה גרם לכך שהקבוצה המיומנת המרכזית שהם היהודים כולם עברו להרים. זאת אומרת, מה שמדהים אצל היהודים שזה כולם עברו, גם אחרים עברו, אבל אצל היהודים זה כולם. משה גיל מתעד את זה ואומר שלמעשה אי אפשר למצוא עובדות בשנת 900 על יהודים שכתבו שהם חקלאים, שעיקר העיסוק שלהם זה השבט בחקלאים. כמות היישובים שבהם היהודים ישבו ירדה פלאים לעומת היישובים שמוזכרים בתלמוד. ולמעשה על מקצועות היהודים, היהודים עוסקים כסוחרים, אומנים, רופאים, מלווים בריבית, ובתקופה זו באימפריה המוסלמית אף אחד לא הגביל את היהודים. למעשה את הייתה תקופת תור הזהב, לא הייתה שום מגבלה על היהודים, חוץ מאשר זה שהם היו צריכים לרכב על סוס עם שתי רגליים לצד, והיו צריכים לשלם מס שונה כמו הנוצרים. אבל הנוצרים שכמותם באוכלוסייה הייתה זהה ליהודים, נשארו חקלאים. מה עשה את היהודים שונים? למעשה הדבר המרכזי לדעתנו זה היכולת שלהם לקרוא ולכתוב, ולכן להיות סוחרים יותר מוצלחים. מאפייני התעסוקה אלו, אני רוצה להגיד נקודה שהיא מעניינת, מאז עד היום. ברי צ'יזוויק פרסם עכשיו מאמר על מה עושים היהודים בארצות הברית לעומת יתר האוכלוסייה, אז הם עדיין עורכי דין, רואי חשבון, אקדמיים, ונשארו עדיין בפער משמעותי מכל האוכלוסייה במקצועות שדורשים מיומנות. אז מה התמורה בכלל, שואלים אותי, לזה שיודעים עברית, שיודעים לקרוא? השפה אחת, קודם כל שאתה לומד שפה אחת, אתה יכול ללמוד שפות אחרות. אם לא למדת שום שפה, אתה לא יכול. מה עשו היהודים? היהודים למעשה דיברו את השפות המקומיות וכתבו אותם בעברית. הם פיתחו את העברית הרבית. הרמב״ם כתב כל הכתבים בגניזה, מה שאתה צריך לדעת זה ערבית ועברית. עברית כדי לקרוא וערבית כדי להבין. לדינו, עברית ספרדית. יידיש, עברית גרמנית. רש"י כתב עברית צרפתית, הייתה גם עברית איטלקית. בגניזה, הגניזה הקהירית שנמצאה, שיש שם מכתבים משנת 900 ואילך, כל השפות האלה מופיעות במכתבים הללו. השפה האחידה אפשרה לכתוב חוזים והסכמים כלכליים, הלוואות והתחייבויות כספיות. והיה דין יהודי שאם לא היה דין מקומי אחר, יכלו להשתמש בו כדי לממש את החוזים. כלומר, אני סוחר ואני רוצה להזמין משהו שאני עושה פה, אני יכול לחתום חוזה ולשלוח אותו, ויש לי את הקשר עם הרבנים. אני יכול גם לכתוב למשפחה שלי אם אני עושה טוב וכדאי להם לבוא אליי. השפה אפשרה יצירת רשת דואר ומסחר בין יהודים תוך הסתמכות על מערכת המשפט דרך השאלות ותשובות,
וסנקציות קהילתיות למי שלא נכנס בתוך המערכת, ואבנר גרייף כתב על זה את עבודותיו החשובות על הסוחרים היהודיים באותה תקופה, מאותם מקורות של הגניזה. השפה עזרה לבעלי מקצוע להסתמך על חוזים ביצירת מוצרים, נעליים, חליפות וכן הלאה, ויצרה קשר ביניהם שלא היה לאף אחד, לאף אוכלוסייה, לאף קבוצה אתנית באותה תקופה. התיאוריה הכלכלית, אז טוב, אז כולם נעשו סוחרים, יושבי ערים, מה התיאוריה הכלכלית אומרת יקרה להם כסוחרים שיושבים בערים? ההבדל המהותי הוא שעכשיו יש תמורה להשכלה. וכשיש תמורה להשכלה של הסוחר ובניו, הכל נראה אחרת. בחינוך היהודי ישקיע יותר מאשר אחרים, מפני שאצלו יש תמורה על החינוך אף מעבר מתוך הדת. לא רק מתוך ההכנסה היותר גבוהה. ובאמרת הדת אנחנו מראים שברגע שאתה מרוויח טוב בתחום הזה, אז אם אין אפליה ביכולת לסחור, אם אין עליך מגבלות, ואם אין עליך מס יותר גבוה, ואם אין תמורה כדי להיות פתאום קרוב יותר לאפיפיור, אז אתה נשאר מתחתיו. ואז לא תהיה אמרת דת. בוא נסתכל על העובדות, האם הן תומכות בשתי התוצאות הללו. אחד ההיסטוריונים הכי חשובים בכלל, אבל ללא כל ספק בהיסטוריה היהודית, זה שלמה גויטן, שכתב חברה ים תיכונית מבוסס על הגניזה מקהיר. אם אנחנו לוקחים ממנו עבודה שלו מ-63, הוא לקח את כל העובדות וצירף אותם איך היה החינוך היהודי בקהיר ובחברה הים תיכונית, כולל במקומות אחרים. מורים לימדו עברית כדי לקרוא את התורה והתפילות בתי הכנסת. המשפחות שילמו לקהילה עבור המורים ועבור לימוד יתומים ובני עניים. יש מסמכים בגניזה שדיווח שאומר בדיוק כמה שילמנו למורה עבור הבן של ההוא וההוא שמת וכן הלאה. והיה למעשה יישום מלא של חינוך חובה. אין אוכלוסייה בעולם שיכניסה חינוך חובה באותם שנים, אנחנו מדברים על שנת 1000 לספירה. החינוך חובה נכנס לראשונה בגרמניה בעולם הזה ב-1700 ומשהו, באנגליה ב-1870 וכן הלאה. אצל היהדות למעשה באוכלוסייה הים תיכונית היה חינוך חובה לכולם. בבתי הספר לימדו גם ערבית וחשבון, יש עובדות של בקשה מהרבנים לאשר ללמד עברית וחשבון, חשבון נלמד בעל פה, המוסלמים ידעו הראשונים את האפס, והיהודים גם ידעו את זה, אבל עשו את זה בעל פה. יש מכתב, הנה דוגמה, אני כותב, איפה העובדות האלה? יש מכתבים שמתארים מה אנחנו עושים, את זה קיבץ גויטן, וממנו הוא גוזר בדיוק את התיאור על מה, איך היה החינוך. נוסף על כך, אנחנו יודעים שמוסלמים למדו, למה? כי ביקשו אישור מהרבנים להכניס מוסלמים ללמוד חשבון ולימודים כלליים. יש עוד תיאור מדהים על כמה אתה צריך לדעת לכתוב לפי המקצוע שלך. אם אתה גובה מיסים, אתה צריך ככה, ואם אתה דיין, אתה צריך ככה לדעת לכתוב, ואם אתה רופא, ככה אתה צריך לכתוב, ואם אתה סנדלר, כמה אתה צריך לכתוב. גויטן מתאר את זה, כלומר, הוא מתאר קשר ישיר בין לימוד הכתיבה שהיה לבין המקצוע. מה קרה לאוכלוסייה היהודית באותה תקופה? לפי כל האינפורמציה שישנה פה, כולל דפרגולה, שאנחנו גם הסתמכנו עליו, מאחורי כל טבלה כזו, יש המון רפרנסס, אם אתם רוצים, אתם יכולים להסתכל במאמר. מה שאתם רואים פה באדום, שבתקופה הזו, למעשה האוכלוסייה היהודית, בין המאה השישית בערך, בין המאה השביעית, ל-1170, בנימין מתודלה יוצא לדרכו ועושה צנזוס של היהודים, עם כל הבעיות שיש, זה אחד המסמכים החשובים על היהדות באותה תקופה. האוכלוסייה היהודית הייתה למעשה קבועה, והיה תקופת תור הזהב, זו הייתה תקופה טובה ליהודים, אבל זו הייתה תקופה טובה גם לכל האוכלוסייה הכללית. אין לנו ממצאים שהאוכלוסייה היהודית גדלה, היא נשארה די קבועה בין המאה השמינית למאה ה-13. וזה גם תומך בתפיסה הזו, אין ירידה בכמות היהודים לאחר המעבר לערים ומסחר. עכשיו אני מגיע לנושא של הגירה. הגלו אותנו. בין 800 ל-1250 למעשה מתרחשת הגירה של יהדות מיומנת למערב. הטיעון המרכזי, הכלכלי, הפשוט, הוא שדרישות הלימוד ומערכת הישיבות והרבנים יכולה להתקיים לאורך זמן בכלכלה של ימי הביניים רק אם היהודים יכלו למצוא תעסוקות שנותנות תשואה להשקעה הזו, שנותנות תשואה לבית הדין. איך בית הדין התקיים? בית הדין התקיים אם הבן אדם ביקש פסיקה של רב, שלח לו מכתב עם כסף בפנים. כך זה התקיים.
צריכים שיהיה מקורות. כדי לקיים מקורות, ההגירה היהודית בתוך האימפריה המוסלמית ולאירופה הנוצרית נותנת תמיכה עובדתית לטענה זו. הישיבות נדדו מערבה יותר עם הכסף מאשר עם האנשים. באימפריה המוסלמית, ואני אחלק את זה בין המעבר בתוך האימפריה המוסלמית למעבר לאירופה הנוצרית. בתוך האימפריה המוסלמית ליהודים הייתה תנועה חופשית. הם יכלו להגר להודו, בן איזו, שהמסמכים בגניזה מתוארים בספר של אבינש גוש, נסע לדרום הודו, עשה הרבה כסף. מצרים, צפון אפריקה וספרד. איך הגיעו, מאיפה באה הגניזה? יהודים מעיראק הגיעו לקהיר, קנו כנסייה צלבנית ועשו בית כנסת, שקיים עד היום. למעשה בתוך האימפריה המוסלמית לא היו מגבלות ליהודים. וזה הייתה תקופת תור הזהב. ב-950 בעצם מרכז הכובד היהודי בספרד, בגרנדה, מקימים ישיבות, ומספר הכובד היהודי עובר לשם. העברית מתחדשת. מה זאת אומרת העברית? מי ידע כל כך הרבה עברית? הם ידעו את העברית לצורך הצרכים שלהם, כי הם כתבו בעברית ולמדו עברית. מהווה בסיס לקשר בין האוכלוסיות, הם כולם כותבים עברית. בן איזו מבקש במכתב מיהודה הלוי בספרד שיכתוב לו שירים, ושולח כסף כמובן. עושרו של יהודה נגיד מתואר על ידי אבן גבירול, והוא חי בגרנדה מהשירי תבל, הבית שלו הכי יפה בעולם כמעט. ההכרה בתרומת היהודים לכלכלת ספרד היא ברורה והיא כתובה על ידי הספרדים ועל ידי כולם. זה לא אומר שלא הרגו אותם, גם מדי פעם היו הורגים פה ושם. יש סיפור מאוד מעניין, לא סיפור, יש עובדות מאוד מעניינות, שנסיך מסוים החליט לכפות על היהודים בגלל לחץ של החברה שיסו טלאי צהוב. כתב המלך לאפיפיור, תגיד לו שיפסיק, הם יעזבו את העיר, אני מקבל מהם כסף, הם חשובים לכלכלה. וכך כתב האפיפיור, למרות שהם הרגו את ישו, הם חשובים לנו. ההגירה למערב אירופה היא אחרת. ההגירה למערב אירופה לא הייתה חופשית. לא יכולת להיכנס לעיר אירופאית בלי שהוזמנת. ולא היה, וזה לא יכלו את ראש הגולה שישב בבגדד לנהל את המסע ומתן. משפחות מסוימות שבאו וביקשו מהבישופים או הנסיכים באותו מקום לבוא לשם בשתדלנות, בעידוד הכנסייה, אצל שליטים מקומיים. אספנו מתוך הנתונים על צ'רטרים, פריבילגיות זה נקרא, שימו לב, פריבילגיות, לא מגבלות. אספנו נתונים והסתכלנו על הנתונים מתוך הצ'רטרים עצמם. יושב פה עוזר המחקר שלי שעזר לנו פה, עשה לנו בזה. ותראו מה שהסתכלנו. הסתכלנו קודם כל על כל הצ'רטרים, פחות או יותר עד 1250. הצ'רטר הראשון שמצאנו הוא משנת 820 בצרפת, לואי הראשון. האם מותר היה להם להיות עובדי אדמה? אף פעם לא כתוב שלא. הם תמיד גרו בעיר, הם קיבלו את ההגנה של המגנה המקומית, בדרך כלל היו גרים ליד הכנסייה, קיבלו את ההגנה של הבישוף. זה לא עזר שהגיעו הצלבנים ורצחו אותם, אבל זה היה הסכם. הם יכלו לעסוק בכל מסחר, הם יכלו לנוע חופשי, הם כמעט היו האוכלוסייה היחידה שיכלו לנוע חופשי. ובריבית רובם, חוץ מהנוע הזה, ב-1275, ואני אגיע לזה, באנגליה, כל היהודים באנגליה עסקו בהלוואה בריבית ב-1275. ואני אדבר תכף על הריבית, אבל מה שברור שבתקופה שהם הגיעו לאירופה, הם לא נדחפו למערב אירופה, הם לא נדחפו לאירופה המזרחית, הם חיפשו מקורות הכנסה גבוהים יותר, והם הצליחו להשיג את זה, והם היו יחסית לאוכלוסייה הכללית עמידים ועשירים. באנגליה 10% מהכנסות המלך ב-1250 היו מתוך היהודים, שהיו קבוצה של כ-3,000 משפחות בתוך אוכלוסייה של כמה מיליונים. מה זה המעבר לריבית? מה צריך כדי להיות מלווה בריבית באותה תקופה בימי הביניים? קודם כל, כדי לתת הלוואה בריבית, אתה נותן הלוואה בריבית או לחקלאי עני או לפאודל, שזה היה עיקר הכסף, או לפעמים למלך. למלך זה בלחיצת יד. אבל אתה צריך לכתוב חוזה.
כל ההלוואות בריבית באותה זמן היו צריכים לכתוב חוזה, צריכים איזשהו הון אישי שהיה להם, וההחלטה הייתה בעצם האם להשתמש בהון כדי להיות סוחר או להיות מלווה בריבית. והשאלה היא, האם יש לך קשר בינלאומי, אתה יודע מה הריבית? ההלוואות הן בין שבוע לחודש. שיעור הריבית השנתית שמתקבל מתוך תעודות הוא בין 15-80% לשנה. זה רווח לא רע, גם אם לפעמים לא משלמים. היו צריכים קודם כל אישור מהשליט לעסוק בזה, ואתה חייב להישאר במקום. אתה צריך להיות שם כדי לתת את הריבית, אתה צריך להיות שם כדי לקבל אותה בחזר, ואתה צריך מישהו שייתן לך תמיכה לקיום החוזה. לכן אתה צריך צ'רטר, אתה צריך פריבילגיה ואישור לעסוק בזה, או לפחות אי מניעה לא לעסוק בזה. וכל זה קיים בתקופה הזו בין המאה העשירית למאה ה-13. צריך מערכת חוקית ליישום החוזה, וליהודים יש את האופציה, או המערכת הכללית, וכתוב בצ'רטרים, היהודים יכולים לבחור או במערכת הכללית או במערכת היהודית. וזה כתוב במפורש, כלומר שהם מראש ידעו שצריכים את זה. ליהודים היו את כל המרכיבים האלה מהמאה העשירית באירופה, וזה הפך להיות עיסוק עיקרי בגרמניה, בצרפת, בין 1150 ל-1300. מי התחרה בהם? שתי הקבוצות שההיסטוריונים כותבים שהתחרו בהם היו הנזירים, שידעו קרוא וכתוב. בעצם האוכלוסייה כמעט היחידה שידעה קרוא וכתוב זה אנשי הדת הנוצרים, והלומברדים שהגיעו פתאום יותר מאוחר והתחרו בהם קשות. ולמעשה באנגליה הם הגיעו ב-1066 עם ויליאם כדי שיאספו מיסים ואחרי זה שיתנו הלוואות, ונזרקו ב-1290. באמצע גם עשו להם כמה פעמים שמיטת חובות. ליהודי יורק עשו שמיטת חובות ב-1190, והם כולם או התאבדו או נהרגו מתוך המגדל. מי שמגיע ליורק מכיר את זה. שרפו את כל החוזים, אבל הם כולם היו מלווים בריבית. היו חוזים שהיו, באו האצילים שלא אהבו את החוזים, שרפו אותם. כנראה שהריבית הייתה גבוהה ולא הגיעו להבנה על ריסקדיולינג, וכל היהודים התאבדו עם המשפחות, שזה באמת סיפור זוועה נוראי. ב-1290 המלך האנגלי, בלחץ האוכלוסייה, מגרש את כל היהודים, את 3,000 המשפחות מאנגליה. הוא מאפשר להם, זה כתוב בכתב הגירוש, הוא מאפשר להם לעסוק בכל המקצועות מלבד הלוואה בריבית. הם בוחרים לעבור לפרובנס ולספרד. בצרפת מהמאה התשיעית עסקו רובם, גורשו לראשונה, הם באו למאה התשיעית, הם עסקו במסחר, עברו לריבית, רשי חי שם ואחרים ובנו, ולמעשה החסידות ואשכנז נוצרו בצרפת מתוך הקשר בין הרבנים שעברו בין כל הערים. זה סיפור בפני עצמו, אבל הם גורשו בראשונה ב-1306, זמן קצר אחרי זה חזרו, הוחזרו, נתבקשו לחזור, וב-1395 גורשו סופית. מי החליף את היהודים באנגליה ב-1290? הלומברדים. הלומברדים באו, הם היו המלווים בריבית, גם הם ידעו לקרוא ולכתוב, וגם אותם גירשו לאחר מספר שנים. מאיפה הגיעה התפוצה היהודית? תראו בעצם מה קרה. בתוך יומני המסע של בנימין מתודלה, לפי הנתונים שהוא מציג, ואני אגיד את זה בכמה מילים, הוא מציג נתונים שהם בעייתיים. למשל, די ברור שבתימן הוא לא היה, אבל בבגדד הוא היה. בבגדד הוא אומר שיש 35,000 יהודים, ויש ויכוח האם הוא מתכוון לאנשים או מתכוון למשפחות. אבל יש תעודה ממיסים שכותב עליה משה גיל, שחקר את התקופה הזו, שאומר ש-40,000 משפחות יהודיות שילמו מיסים, והמס על היהודים היה שונה, והיה כתוב כמה יהודים היו. אז אם 40,000 שילמו מיסים, היו גם כמה שלא שילמו מיסים, וכמספר האנשים במשפחה היה כ-5 נפשות למשפחה, אנחנו מגיעים ל-200,000 יהודים בספרד באותו זמן, בבגדד באותו זמן, שזה יותר מכל יהדות אירופה בסביבות 1200. כל יהדות אירופה, אני מדבר אירופה מספרד, אנגליה, צרפת וכן הלאה. כלומר, מרבית היהודים חיו באזור שהם חיו כאשר התרחש השינוי הגדול. למרות שב-1200 מעמדן של הישיבות בבל היה למעשה מעמד נחות יחסית לישיבות ספרד וישיבות אשכנז בגרמניה בעיקר ובצרפת.
ולמעשה ב-1205 מת הרמב״ם. למעשה זה התקופה שיש פיצול ביהדות, שהיהדות האשכנזית לא מקבלת את הרמב״ם, היהדות האשכנזית הספרדית מקבלת את הרמב״ם, ולמעשה הכוח של הרמב״ם שבא מספרד ועבר לקהיר הופך להיות מרכזי. ספרד המוסלמית יש אוכלוסייה יהודית קטנה, מה אני מדבר קטנה? סדר גודל, יש ויכוחים, 30-60 אלף באותה תקופה, 1200, לא בגירוש, לפני הגירוש, ולפי המסמכים שישנם כ-150 ערים מפוזרים, ובכל עיר, דרך אגב, היה גם חקיקה שאפשר להגביל את מספר היהודים שנמצאים בכל עיר על ידי הקהילה המקומית, חקיקה של רבנים, כדי לא לפגוע בהכנסות, גם מהלוואה בריבית וגם מהלוואה אחרת. בצרפת ואנגליה וגרמניה, אוכלוסייה יהודית קטנה של אשכנז בכ-160 ערים, עוסקים כולם במסחר, הלוואה בריבית, רופאים וכן הלאה, ועוד עשרות קהילות קטנטנות של יהודים באיטליה, בוהמיה, ארץ ישראל, מצרים, צפון אפריקה, מרכז אסיה, סין והודו. למעשה שיא התפוצה היהודית בתקופת בנימין מתודלה, וקיים קשר רציף באמצעות תכתובת. כלומר, זה אלמנט המרכזי. לא יכולת לקרוא ולכתוב, לא היית יכול להיות קשור, היה לזה דבר מרכזי שאפשר את הקיום של הדת היהודית ואת הקשר המסחרי בין היהודים שנתן להם את היתרון היחסי הגדול. נקודה מאוד מעניינת, מחקרים גנטיים של פרופסור מכאן, שולמית, אך לכרגע השם, מראים שקיים קשר משמעותי בין היהודים מכל התפוצות. יהודי אשכנז קרובים גנטית יותר ליהודי עיראק מאשר הם קרובים לרוסים או לפולנים המקומיים מבחינה גנטית. אז למעשה זה אלמנט מרכזי באפקט של ההשכלה. אני רוצה לדבר על תופעה אחרונה שהגעתי אליה לפני שנה. הלכנו לאכול בצד המזרחי של הקמפוס, ובדרך פגשנו את משה גיל, יהודי בן 85, עוד הולך מדי בוקר לעבוד בספרייה על עוד איזה כתב מהגניזה, ושאלתי אותו את השאלה הבאה: הכיבוש המונגולי של פרס ועיראק, משה, אתה כותב בספרך שכחיו כ-800 אלף יהודים בעיראק בשנת 1250, איפה הם? אז הוא אומר לי: לא 800 אלף, מיליון. איפה הם? הוא אומר: לא יודע. זאת אומרת, הספר שלו נגמר ב-1250. והתחלתי לחקור, התחלתי למחפש. התחלנו. מריסטלה ואנוכי. המונגלים כושבים את עיראק ופרס בין 1256-60, נעצרים כאן, הממלוקים שולטים על ארץ ישראל. לפי כל הספרים, כתוצאה מטבח רעב ומחלות, האוכלוסייה המקומית קטנה בכמחצית. על בגדד עצמה באמת המספרים הם מדהימים, מדברים על 800, הספרים מדברים על 800 אלף אנשים שנהרגו בבגדד. האוכלוסייה היהודית באזור עיראק, פרס ותימן, ופה זה הערכה, אני אומר את זה, בין מי כ-800 או מיליון, אם אתם רוצים לקחת את המספר שמשה אמר לי, מספר מהספר שלו, שאתה אוסף את כל המספרים, הוא יותר קרוב ל-800 אלף, אולי בכל האזור הזה ל-100 אלף. למעשה נעלמה אוכלוסייה ענקית בין היהודים באותה תקופה. למעשה כשאנחנו לוקחים את כל המקורות בפרגולה ומכל המקומות האחרים, זה התמונה שאנחנו מקבלים על היהדות בין 1170 בנימין מתודלה ל-1490, 200 שנה יותר מאוחר. בארץ ישראל למעשה כמעט ואין יהודים, ובעיראק ואיראן הם יורדים בסדר גודל מ-800 אלף ל-100 אלף. במצרים יורדים גם. השטור שעליו התבססנו, ששאלת אותה שאלה שאני שאלתי, חקר מה קרה. הוא אומר: אני לא מוצא מה קרה ליהודי, אין לו נתונים על היהודים בתחת הנכדים של ג'ינגיס חאן המונגולים, אבל יש לו נתונים על מה קרה במצרים ומה קרה בסוריה. ומה שהוא מוצא, ששם האוכלוסייה קטנה. מה היית מצפה? היית מצפה שאם המונגולים הגיעו לבגדד ומוסול וכל המקומות האלה וכבשו את מוסול למשל, הם לא טבחו שם כי המוסול נכנעה, היית מצפה שהיהודים יעלו על חמור, עגלה ומשהו, וינסו לסוריה, ינסו לסיציליה, תמצא איזה מכתב על זה בגניזה, כלום. תמצא כמה יהודים שהגיעו לכמה ערים בערב אירופה וביקשו ודפקו בשער וניסו להיכנס, אין עובדות על כך.
ולמעשה השטורם מוצא את הדבר המדהים שגם בסוריה וגם במצרים האוכלוסייה כנראה קטנה בסדרי גודל מאוד גדולים, ומביא עובדות למעשה על תקופה של שפל כלכלי קשה ושל אוכלוסייה קטנה, וזה בדיוק לפי המודל יהדות בעולם של סף קיום של חקלאים, אם דוחפים אותם לשפל כלכלי לא יכולה לקיים את הישיבות. ולכן שימו לב אבל מה שקורה, לפי הנתונים של דפרגולה ואחרים, האוכלוסייה היהודית במערב אירופה גדלה. עכשיו מה הבעיה? ומחתחילה חשבתי שזה עולה מסדר גודל של 300 אלף, משהו כזה, ב-1200 לחצי מיליון, שחלק מזה הם יהודי עיראק שהגיעו. יכול להיות. אין על זה עובדות. אין שום, לא שומעים רחש מהרבנים, מכל הכתיבה. יש המון כתיבה יהודית באותה תקופה. ספרים ורבנים לא מוצאים שום רמז ליהודי עיראק מגיעים למערב אירופה, מגיעים לספרד. ולמעשה האוכלוסייה היהודית קטנה, כנראה שהם לא יגרו ולא היה להם מה לחפש במזרח, כי המזרח כולו היה כבוש על ידי המונגולים. אם אני לוקח את מה שאליהו השטור אומר, למעשה מה שכותב לנו גם במידה מסוימת על תעודות משה גיל, שדווקא המונגולים טיפחו את היהודים, הם נעזרו ביהודים, אפילו היה מושל בגדד יהודי באותה תקופה. אבל ב-1300 ומשהו, כשהמונגולים כולם מתאסלמים, אז גם מתאסלם ראש הקהילה היהודית ומתאסלמים אחרים בין הקהילה היהודית, מחצית האוכלוסייה מתה. יכול להיות שבין היהודים נטבחו יותר, אין לנו עובדות על זה. הרושם שמתקבלים מתוך ההיסטוריונים, מה שהם כותבים, שנטבחו ביהודים פחות, ולכן מה שאנחנו יודעים מהנתונים זה שרמת החיים, האוכלוסייה ירדה בחצי, אבל רמת החיים ירדה ב-90% בתקופה המונגולית. רמת המיסוי של המונגולים, שהם היו ממסים קשים, ירדה ב-90%. ולמעשה רמת החיים ירדה והם התאסלמו, אולי סדאם חוסיין. המרת דת בין יהודים עניים בתנאים כלכליים קשים מחזק את טענתנו על השפעת הצורך ללמוד ולקיים את הישיבות על כלכלה ודמוגרפיה של היהודים. היהודים צריכים הכנסה גבוהה. זה פשוט הנתונים שהצגתי, אז למה אני עוסק בזה? איך הגעתי לזה? קודם כל אני נהנה. אתם רואים כמה שאני נהנה, אני מקווה. והשאלה למה היהודים זוכים פרסי נובל, בולטים באקדמיה, במסחר הפיננסי, ואפילו מאמר לאחרונה שמוצא שיש להם IQ ליהודים אשכנזים גבוה, מקבלת תשובה חדשה של איזושהי סלקציה שלילית בתוך המערכת הזו. אחר אין לנו עדיין מנוחה, אנחנו ממשיכים לעסוק בנושא הזה. ההשפעה של דת, למה זה חשוב לכלכלה? ההשפעה של דת, נורמות ומוסדות חברתיים על הכלכלה הוא נושא מרכזי בהבנה של צמיחה כלכלית והשוני בין כלכלות. כלומר, אני חושב שפה יש לנו דוגמה מסוימת שאולי תוכל לתת הערה לנושאים נוספים שהרבה כלכלנים אחרים, כולל אנשים בחדר הזה, עוסקים בהם. מה הלאה? בספר כנראה נכתוב, נחקור הבא את הריבית. מה ההבדל בין נשך, usury באנגלית, לריבית? האם יש הסבר כלכלי להתנגדות הדתית לנשך? מה יכול להיות ההסבר הכלכלי שיותר ויותר במאות ה-14 ואילך דחקו ורדפו את היהודים באירופה? מאידך, האוכלוסייה היהודית שם גדלה באופן משמעותי לאורך כל התקופה, מהמאה ה-13 עד המאה ה-20, עד היטלר, האוכלוסייה היהודית יחסית לאוכלוסייה הכללית גדלה. זאת חידה מעניינת. תודה רבה. כל הנתונים שהבאנו כאן הם נתונים שלקחנו אותם מתוך כתיבה של היסטוריונים מובילים בתחום של אותה תקופה. איך ההיסטוריונים הגיעו למספרים האלה? היסטוריונים הגיעו למספרים גם בתקופות יותר עתיקות, יש להם הרבה חלק מזה זה מיסים, תעודות ונתונים על מיסים, חלק מזה זה ממצאים ארכיאולוגיים.
וחלק מזה זה כל מיני גורמים נוספים שהם שמים אותם ביחד, אבל אני קטונתי מלהסביר איך ההיסטוריונים, אני אומר חד משמעי, רוצה להגיד מה כן עשינו פה, לא בדקתי את ההיסטוריונים, הסתמכתי על ההיסטוריונים המובילים ועל מה שהם כותבים בספרים. משה גיל, היסטוריון מוביל, הסתמכתי על הנתונים שלו. חיים בן ססון, היסטוריון מוביל, הסתמכנו על המספרים שלו. בדפרגולה במקומות מסוימים, ואם תפתח את המאמר, תראה בדיוק את הרפרנס כמעט לכל מספר. כשהם היו סוחרים, כשהיה להם הכנסה גבוהה ולא יפלו אותם לרעה לעומת סוחרים אחרים, אז המודל אומר שלא היה להם סיבה לעבור את הדת, כי בתוך הדת היהודית הם הרוויחו נאה. לפי התזה הזאת, היינו צריכים לצפות לפחות לאי אובדן של יהודים בארצות הברית, ששם לא קיימת אפליה כזאת, ובכל זאת אנחנו עדים כמובן לרובים גבוהים של זהו. מה לדעתך הפרמטר הנוסף מעבר לעניין הכלכלי? אני מדבר על יהודים בכלכלה של 90-80% של האוכלוסייה הם חקלאים, חיים על סף קיום, זו כלכלה שחיה על סף קיום, מה שאנחנו קוראים בין הכלכלנים כלכלה מלטוסיאנית. אנחנו לא מדברים על העולם שאנחנו מדברים בו היום. גם היהוד, זאת אומרת, הנושא של התבוללות יהודית באוכלוסייה שהיא חילונית או שמקבלת בעולם הזה, כמובן אני צריך לחשוב על זה יותר בהמשך. עכשיו אני רוצה להבין את הריבית. לא ברור לי אם ענית על השאלה שלי או אם יש תשובה על השאלה, אבל אם אני הולך אחורה להתחלה, אתה מתחיל בזה שהדת היהודית, הפרושים, עודדו את הלימוד. הכתיבו ליהדות, יותר מזה, זה לא שעודדו רק. עודדו זה בשלב הראשון, אבל הפכו בעצם את הלב של הדת היהודית סביב הצורך ללמד את הבנים את קריאת התורה, הבנת המשנה, תלמוד, קיום הישיבות וכן הלאה. שזה הייתה תופעה יוצאת דופן בין האוכלוסיות. מדוע ניסית לענות? מדוע הם עשו את זה? אנחנו ניסינו לענות על זה, ואנחנו הגענו למסקנה שזה היה שינוי שנבע בעיקרו מהאירוע האקסוגני שהיו קבוצה שזה שירת אותם באותה תקופה, או קבוצת הפרושים, והצדוקים נמחקו. ולכן אנחנו רואים בזה, לא חושבים שהיה לזה, לפחות אנחנו לא רואים, יתרון כלכלי לאוכלוסייה החקלאית. אין ספק שהם ראו בזה, במידה מסוימת הם כותבים על זה, שהם עם נבחר, קבוצה נבחרת. והעובדה שהעמי הארץ ואחרים עוזבים, זאת לא, כנראה לא בעיה כזו גדולה. אבל כי הם, למרות שעמי הארץ התנגדו וכן הלאה, והיה מאבק במאה השנייה השלישית, הם המשיכו לדחוף אותם לבניית בתי הכנסת, לקחת מורים ולהמשיך, למרות שהאוכלוסייה התמעטה. והתופעה של מספר בתי הכנסת בארץ ישראל בין המאה השלישית לחמישית הם עובדה מדהימה בכיוון הזה. שאלה אחרונה, אנחנו מתקדמים על יהודי השכונה הרבה פעמים, לא כל המקרים הם דומים לאוכלוסיות בזמן החיצוני, שהם יושבים בקרבה. רוסים למוצים, היגס הם גרמנים, וכן הלאה וכן הלאה. האם נתקלתם במחקר שלכם באיזה מניע שגרם לאוכלוסיות הלא יהודיות להימזג ביהדות? טוב, תראה, הנושא של יהדות אשכנזית, קודם כל אני רוצה להיות מאוד זהיר. אנחנו למדנו את ההיסטוריה, אני חושב די בזהירות בקשר לתזה שלנו בעצם את האלף הראשון פלוס חריגה עד 1250, היום אנחנו עוסקים בהמשך. בתקופה הזו אין ספק שיהודים התחתנו במיוחד עם נשים לא יהודיות. אברהם בן איזו, די ברור לנו, התחתן עם הודית יפהפייה, שהולידה לו שני בנים, והבנים שלהם נעשו אחרי זה הרבנים של קהיר. כלומר, היה בהחלט תופעה של יהודים מתחתנים עם נשים לא יהודיות. וזה ללא שום ספק קיים, היה הרבה בכל תקופה, שאני מדבר על התקופה שהם היו פזורים בעולם.
זה אלמנט מרכזי לתנועה, ודרך אגב זה במחקר הגנטי שנעשה לפי ה-DNA, זה תואם, כי אפשר למצוא קשר בין דורי על הגברים ופחות על הנשים. אבל זה המקסימום שאני יכול לענות על התשובה הזו. אין ספק שהיה מעבר של יהודים שנישאו עם לא יהודים. אני בטוח שיש עוד הרבה שאלות, אנחנו נודה לצביקה על הרצאה מהלכת, כי בכל מה שנעבר, בואו נתחיל רבותיי, אז ערב טוב לכולם, ערב טוב למשפחת פישלזון, לדליה, חברי בית הספר, ידידים, אורחים נכבדים. כמדי שנה אנחנו מקיימים בעונה זו את סדרת ההרצאות על שם גדעון פישלזון, ובכך מוכרים את זכרו של ג'דה, חברנו הטוב שהלך לעולמו לפני 10 שנים. ההרצאה על שם ג'דה הפכה זה מכבר למסורת מכובדת, יפה, וחלקו הגדול בזכותו של יורם וייס שיושב כאן, שהוא דאג לארגן אותה מדי שנה, ותודתנו אליו. מדי שנה אנחנו מארחים במסגרתה מרצים מהשורה הראשונה, אשר מה שמייחד אותם זה שהם נוקטים בעשייה המקצועית שלהם בגישה מחקרית אמפירית, לאמור, בואו נלמד על העולם הכלכלי הסובב אותנו, בואו נכיר אותו, בואו ננתח אותו, באמצעות מה? באמצעות א', איסוף נתונים בקפיטה, בסבלנות, בדקדקנות, בהרבה תשומת לב לפרטים, ושנית, בואו ננתח את אותם נתונים באמצעות כלים כלכליים סטטיסטיים שאנחנו מכנים בג'רגון שלנו כלים אקונומטריים, וכמובן זו הייתה גישתו של ג'דה ועל כן ההרצאה הזאת. היות שהפעם מדובר על יום השנה העשירי לפטירתו של ג'דה, זה ציון דרך, ואני רוצה להגיד כמה מילים עליו, על הפן האישי יותר, וצביקה מן הסתם גם התייחס. ואני אעשה זאת על ידי כך שאני אנסה לצייר בפניכם תמונה אחת בלבד, שלדעתי מתמצתת את ייחודו של האיש. ג'דה היה יושב מדי יום ביומו בחדרו הקטן בקומה 7 בבניין נפתלי, חדר קטן ביחס לחדרים שיש לנו כיום, כשהדלת שלו פתוחה לרווחה, ותמיד תמיד חיוך רחב על פניו, וכשמישהו מאיתנו היה הולך בפרוסדור הארוך וחולף על פניו, ג'דה תמיד היה זורק אליו איזשהו משפט חם, מבדח, אופטימי, בקול רם ולבבי שהיה מהדהד בקומה כולה. הקול הזה, החברי כל כך, חיובי, ישיר, אותנטי, חסר פניות, עשה את הנוכחות של ג'דה בבית הספר לחלק אינטגרלי בלתי נפרד של חוויית ההשתייכות של כל אחד מאיתנו לחוג לכלכלה. היה משהו מאוד ראשוני בזה, משרה ביטחון, בלעז reassuring. כפי שאתה פוקח עיניים בבוקרו של יום, רואה תור השמש, וכך נוכח לדעת שהנה נולדת מחדש לתוך העולם המוכר שלך, כך שהגעת מדי בוקר לקומה השביעית במניין נפתלי, ושמעת את קולו המהדהד של ג'דה, ידעת שאכן הגעת לבית השני שלך, המקבל אותך במאור פנים, ומזמין אותך לעוד יום של עבודה יוצרת. אשרי האיש שקולו ידהד כך, אשרי האיש שכך אנו זוכרים אותו. וכעת להענקת המלגות, שגם זה חלק אינטגרלי של הערב הזה, אנו בוחרים מדי שנה בתוך שלל העבודות ה-MA והדוקטורט של התלמידים שלנו, שאני חייב להגיד שזה הולך ומשתפר מדי שנה לשנה, אנחנו בוחרים עבודות מצטיינות, שמתאימות לגישה המחקרית שציינתי קודם, והשנה אנחנו מעניקים שתי מלגות. אז הראשונה לדותן פרזיץ, איפה דותן? תתקרב. אם כן, על עבודתו השלכות הטרור על הכלכלה, ניתוח
נוגד מציאות, המקרה של ישראל נוגד מציאות, זה נשמע מוזר, אבל זה תרגום של מה שנקרא באנגלית counterfactual, כן, אז זו עבודה בהנחייתו של דני צידון וצביקה אקשטיין. אז מילה על דותן. דותן למד תואר ראשון במתמטיקה, מדעי המחשב וכלכלה, סיים תואר שני בכלכלה, והשנה הוא החל בלימודי הדוקטורט. הוא איש תלפיות, כשונו היה בתלפיות בצהל, אבל גם בלימודים, כן, הוא לא מסתפק בכלכלה, והוא לומד גם פילוסופיה והיסטוריה של המדעים. ואני חייב להגיד שדותן הוא דמות מאוד חביבה ואהובה בבית הספר, לא רק בתור סטודנט, אלא באישיות שלו, וכן זה ממש לעונג רב להעניק לו את המלגה. אז דותן. המלגה השנייה היא לאורי זקס. על עבודתו סגרגציה, מבנה שכר ופערים מגדריים, מגדר למור ג'נדר, שנבין על מה מדובר, בהנחייתו של יורם וייס. אז אורי בא אלינו לדוקטורט מאוניברסיטת בן גוריון, שם למד BA ו-MA, ואנו מאוד שמחים על כך, שהרי הכוונה שלנו זה בסופו של דבר למשוך אלינו תלמידים לתארים מתקדמים מכל רחבי הארץ, ודרך כלל גם מהעולם. יש כיום מספר גדול יחסית של סטודנטים מאירופה שיושבים כאן אצלנו, וזה מאוד מעשיר את החוויה, וזה טוב לכולנו. אז אורי, בבקשה. וכעת להרצאה. כשהמרצה הוא אחד מאיתנו, או לחילופין פיגורה מאוד מאוד ידועה בעולם, אז בדרך כלל המנחה עושה חיים קלים ואומר, טוב, אין צורך להציג, כולנו מכירים, כן, ומיד נותן. אבל אתה יודע מה, אני דווקא מתעקש כן להציג את צביקה. מה שקורה הוא שכשאומרים את זה, אז בדרך כלל אתה יודע, רוב אנשים לא יודעים על מי מדובר. אז צביקה למד BA באוניברסיטת תל אביב, ועל כן אפשר להגיד שהוא סגר מעגל כשהצטרף מחדש, זה כבר 20 שנה ויותר, לא נגיד כמה, אלינו. הוא למד דוקטורט במינסוטה, הוא הספיק ללמד בכמה מהאוניברסיטאות המובילות בארצות הברית, גם ביניהם יייל, בוסטון יוניברסיטי ומינסוטה עצמה. הוא עמית באקונומטריק סוסייטי, באגודה האקונומטרית, שזה המועדון הכי אקסקלוסיבי שיש בכלכלה כדיסציפלינה אקדמית. הוא עורך של כתב העת European Economic Review, וכמובן פרסם שורה ארוכה של מאמרים בכתבי עת מובילים. אבל מה שמייחד את צביקה מעבר למעמדו האקדמי, זה כמה דברים שאני חושב שטוב שנציין אותם. א', צביקה הוא כלכלן בכל רמ"ח איבריו, ממש ככה, הוא חושב כלכלה, הוא נושם כלכלה, אפילו יותר מאשר טניס, וטניס הוא משחק טוב. שנית, הרב-גוניות שלו מבחינת תחומי העיסוק. צביקה, התחום העיקרי שלו זה כלכלת עבודה, מודלים של חיפוש, אבל גם הוא עוסק וכתב במקרו על אינפלציה וכלכלת חקלאות ופיתוח ופריון ונושאים אקונומטריים, ולאחרונה גם כלכלת טרור והיסטוריה כלכלית, כמו שאנחנו נבחח עוד מעט. זה נדיר שיש לכלכלן תחומי עיסוק כל כך מגוונים. וגם פועלו ככלכלן בתחומים ציבוריים הוא רב גוני ורחב, הוא פעיל בהרבה הקשרים במדיניות כלכלית, או למשל כיום הוא חבר בוועדה לקיצור השירות הצבאי, ברפורמה בשוק העבודה וכו'. צביקה הוא כלכלן מעורב שלא מסתגר במגדל השן, הוא כלכלן שאכפת לו, ולדעתי נותן דוגמה ומופת לכך שלנו ככלכלנים יש הרבה מה לתרום למשק ולחברה. נושא הרצאה משקף את הרב-גוניות הזאת ואת סקרנותו האינטלקטואלית של צביקה. הוא עלה על נושא שאתה יודע, זה מסוג הדברים שכאשר מישהו מתחיל לחקור את זה, אתה אומר, איך לא עשו את זה קודם? כלומר, הרי זה נושא שכפי שתראו, מאוד מעסיק את היהודים,
גם את אלה שאוהבים אותנו וגם את אלה ששונאים אותנו. והנושא הוא מחקלאים לסוחרים, מאגרים ומלווים בריבית, הון אנושי בהיסטוריה הכלכלית של היהודים. צביקה. טוב, מנואל, תודה רבה. אני נרגש. ערב טוב, דליה, ריאה, משפחת פישלזון. כן, אני נרגש ואסיר תודה, אסיר תודה להקדמה כך יפה של מנואל, על כך שנבחרתי לתת הרצאה שנתית בערב העיון העשירי לזכרו של חברנו, חברי גדעון ג'דה פישלזון. אני מצטרף לסדרה של כלכלנים בכירים שהופיעו כאן לפניי. אני אזכיר מספר שמות: שרווין רוזן, צבי גריליקס, פרנק פישר, ג'ים הקמן שזכה בפרס נובל בשנת 2000, אדי לזיר, יאיר מונדלק שיושב איתנו, ואריאל פייקס משנה שעברה. את ג'דה ראיתי לראשונה כאשר הגעתי לכנס תלמידים חדשים לכלכלה בבר שירה בשנת 71. ג'דה עלה לבמה בקפיצה עם חיוך רחב, הייתה פה התמונה, אתם רואים את אותו חיוך, בסנדלים תנ"כיות כמו בכל שנה, כמו בכל השנה. הוא שידר חום ואמר: הביטו ימינה ושמאלה, כי אחד משלושה לא יהיו כאן בשנה הבאה. הוא אהב את התלמידים, נתן את כל זמנו ומרצו להוראה ומחקר, ובמיוחד דרש מהתלמידים את ההשקעה ותשומת הלב. היום יותר מתמיד חסרה לנו במסדרון האופטימיות, החום והמסירות של ג'דה לחוג, לאוניברסיטה ולתלמידים. אני לא יכול בלי משהו על המים. עבדנו יחד בנושא משק המים בישראל במסגרת הסכסוך עם הפלסטינאים, סכסוך המזרח התיכוני. ג'דה היה כלכלן יישומי עם הבנה מצוינת לנתונים וחיבורם באמצעות החשיבה הכלכלית להבנת המדיניות הכלכלית. בנושא המים הוא בלט בדיון בישראל ובעולם. רבים זוכרים לו איך באמצע דיון ארוך על המחסור במים ועל המשמעות לסכסוך עד כדי מלחמה על המים, עוד לפני אוסלו הוא אמר: למים יש מחיר סופי והוא עלות ההתפלה, בערך לפי חישובי 80 סנט לקוב. על עלות זו אין מקום לשפוך את הדם. היום הוא לבטח היה רואה זאת בחדווה שהמחיר בפועל להתפלה הוא 55 סנט לקוב. שיתוף הפעולה שלנו, שלי ושלו, הוביל לפרויקט הרווארד בראשותו של פרנק פישר, בו היה ג'דה גורם מרכזי עד יום מותו. היה זה תענוג, תענוג לעבוד עם גדעון, חם, מסור, יזם וחכם. הערב יש לי את העונג להציג לכם מחקר שהתחלתי לפני מספר שנים יחד עם מריסלה בוטיצ'יני מאוניברסיטת בוסטון, אוניברסיטת טורינו, ושני המחקר, שני ניירות עבודה. העבודה שאני מציג כאן מבוסס על שתי ניירות עבודה, נייר עבודה אחד שהפך בעצם להיות כבר מאמר שפורסם ב-Journal of Economic History, ואתם יכולים למצוא את זה על האתר שלי. מחקלאים לסוחרים, מאגרים ומלווים בריבית. שלוש מגמות מרכזיות בהיסטוריה הכלכלית של היהודים. אחד, אפיון המקצועות. בין 750 ל-900, במסגרת האימפריה המוסלמית, מרבית היהודים עברו מכפרים, מערים קטנות, לחקלאות ולעיסוקים עם מיומנות מקצועית של אומנויות. אומנויות, הם היו צובעי טקסטיל, הם עסקו בחייטים, הם עסקו במקצועות אחרים, עסקו במסחר, בכספים, מלווים בריבית ורופאים. אני בטוח שיש עוד הרבה שאלות, אנחנו נדבר לצביקה על הצעה מהלכת, כי לגרום בשנה הבאה, ואתה מתחיל.